בוקר טוב אהובה, בואי נתחיל את היום הזה ביחד, ברוך, בשקט, באנרגיה טובה שמתחילה קודם כל בתוכך. קחי עכשיו נשימה עמוקה, שאפי לאט והוציאי לאט. תני לכתפיים לרדת ולפנים שלך להתרכך קצת. עוד שאיפה ונשיפה. כאילו את משחררת יחד איתה את כל מה שלא צריך ללוות אותך היום. בואי תני לעצמך רגע להתמקם נוח, להרגיש את הגוף שלך בלי לחץ, בלי צריך, בלי לרוץ קדימה. בעיניים עצומות אך מבט רך או מבט רך, דמייני אור בהיר ועדין, עולה מתוכך כמו זריחה פנימית. האור הזה מביא איתו רוגע, מרחב ובהירות ליום החדש שלך. עם כל נשימה האור מתרחב, פותח אותך מבפנים ונותן מקום לכל מה שטוב רוצה להיכנס. ועכשיו אמרי לעצמך בשקט בלב, היום אני מתחילה ברוגע. היום אני מחזקת את עצמי. אני פתוחה לטוב שמחכה לי. אני מאפשרת לעצמי להיות נינוחה, רגועה ומדויקת. ועכשיו בואי תחשבי על דבר אחד קטן שאת רוצה להזמין ליום הזה. חיוך, השראה, שיחה טובה, רגע של שקט, יצירתיות. תני לתמונה הזו להופיע רגע מולך. ועכשיו עוד נשימה עמוקה ונשיפה. מרגישה את האוויר מתחלף ואת האנרגיה שלך נפתחת לעדינות ולכוח. ועכשיו, עם חיוך קטן, כן, כזה שרק את מכירה, אמרי לעצמך. אני בוחרת להתחיל את היום מתוך שקט, מתוך כוח ומתוך אהבה לעצמי. כשאת מוכנה, בואי תפקחי לאט את העיניים ותמשיכי את היום הזה עם הלב נינוח והצעד בטוח.